באופרטור checked משתמשים באופן הבא. רושמים את המילה checked, ולאחר מכן רושמים בלוק ובתוכו פקודות. בזמן ריצה, הפקודות שבתוך אותו בלוק, סביבת ההרצה, תבדוק כל העת האם מתרחש overflow. ובמקרה שמתרחש overflow, יזרק exception. כל זאת כיוון ששמנו את הפקודות בתוך בלוק שסומן באמצעות האופרטור checked. בדוגמת הקוד הזו יש לנו לולאה שבאופן ודאי גורמת ל-overflow. המשתנה נם הוא מטיפוס byte, הערך המקסימלי שהוא יכול להכיל 255, ולכן כשהלולאה הזו שפועלת 10 פעמים כל פעם מקדמת את נם ב-80, באיזשהו שלב אנחנו עוברים את הערך המקסימלי והייצוג של הביטים של אותו משתנה נם מראה ערכים אחרים, לא את הערך שהיינו מצפים לראות אילו נאם היה משתנה מטייפ אינט. לא נזרק שום אקספשן כשמתרחש האוברפלו על הנל. בלולה הזו, כיוון שיש שימוש באופרטור checked, ברגע שמתרחש אוברפלו, נזרק אקספשן. בואו נריץ. אפשר לראות שכאשר התוכנית רצה בלולה הראשונה פועלת, מתרחש overflow ולא נזרק שום exception. לאחר מכן אותו קטע בדיוק שנמצא בתוך block checked, כאשר מתרחש ה-overflow נזרק exception.